שלום רב, בסרטון שלפנינו נדגים את פעולה של פרוטוקול MQTT שמעביר מסרים מרכיב קצה. במקרה הזה זה רספברי פאי 2040 פיקו עם כרטיס וי-פיי, והוא מעביר את זה אל הענן של אמזון. ההדגמה מבוססת על המאמר שאתם רואים כאן כרגע על המסך, ולשם כך הגדרות ראשוניות נעשו בחלון ה-Cloud Shell, ומשם דברים רלוונטיים הועתקו לתוך הכרטיס. הקוד עצמו כתוב בפייתון, או יותר נכון מייקרו פייתון. כאן אתם יכולים לראות את סביבת הפיתוח שנקראת טוני, ונסביר מה אנחנו רואים כאן. אז קודם כל, כאן אנחנו רואים את מערכת הקבצים שנמצאת באחסון שעל גבי הכרטיס. יש לנו כאן את התוכנית הראשית, שתכף נסביר אותה. יש לנו כאן תיקייה של סרטיפיקטים. הסרטיפיקטים האלה הוכנו בקלאוד של אמזון, והם מכילים בעצם את המפתחות ואת הסרטיפיקט הייחודיים כדי לאפשר לנו MQTT מאובטח. תכף נראה במה דברים אמורים. נסתכל על הקוד. קודם כל אנחנו רואים כאן כמה אימפורטים. אז אנחנו צריכים להביא כאן דברים שהם ייחודיים לרספברי פאי. אנחנו צריכים להביא את המודול של הרשת, כי אנחנו הולכים להשתמש ברשת האלחוטית של הכרטיס. אנחנו נעביר מסרים בפורמט JSON, ואנחנו הולכים לעבוד עם ספרייה שנקראת UMQTT Simple, שהיא תומכת ב-MQTT. דברים נוספים שצריך להגדיר בתוכנית, כל אחד עבור התוכנית של עצמו, זה שם הרשת הביתית או הרשת הווי-פיי שהוא מחובר אליה, והסיסמה. לאחר מכן יש לנו כאן שם של הקליינט, זהו שם ששרירותי, אבל צריך להיות עקבי עם השם הזה בעוד כמה מקומות, וכל אחד יכול לבחור אותו. שם נוסף הוא המזהה ייחודי הפעם, זה ה-AWS Endpoint, והוא מתקבל מתוך סביבת ה-Cloud Shell. אני אראה את זה כאן. בעצם ה-Endpoint מתקבל במהלך הגדרות ה-Command Line בעצם של AWS, שירות AWS IoT. בתוך התוכנית יש לנו כאן שני נושאים של אחד יהיה טמפרטורה והשני אור. בתוך הכרטיס יש מד טמפרטורה מובנה, חיישן טמפרטורה מובנה ולד, ואנחנו נפיץ על ידי פרסום את הטמפרטורה ונקבל מרחוק הוראות לגבי הלד, האם להדליק או לכבות אותו. אתם רואים כאן את הפונקציה שעוסקת בטיפול בווי-פיי. אנחנו נתחבר לרשת מקומית. יש לנו כאן הגדרות של MQTT. אנחנו צריכים להיות מנויים על השירות של להדליק את הלד או לכבות את הלד. אחר כך יש לנו כאן את הטיפול בטמפרטורה. הטמפרטורה נקראת מהחיישן ומתורגמת למעלות צלזיוס בעזרת הנוסחה שיש כאן. לאחר מכן אנחנו מתחברים לרשת הווי-פיי. אנחנו מגדירים כאן את הקליינט שלנו, ותשימו לב באמת שהחיבור הוא חיבור שיושב מעל TLS, כלומר זה MQTT מאובטח, מוצפן. הפורט הוא 883 ולא 1883. יש לנו כאן Secure Socket Layer, וזה לכן זוכה להבטחת המסרים בצורה הכי טובה. אנחנו מתחברים אל הברוקר שלנו. כל הזמן אנחנו בודקים האם נשלח אלינו איזשהו מסר מרחוק לגבי הלד, וגם אנחנו מפרסמים את הטמפרטורה. ולכן בתוך לולאה אינסופית, עם הפסקות של מנוחה של 5 שניות, אנחנו כל הזמן בודקים האם הגיעה ההוראה להדליק את הלד, וגם מפרסמים את הטופיק של הטמפרטורה יחד עם המסד שלו. וכאן, ובמקביל אנחנו נדפיס, וההדפסות תתרחשנה בחלון התחתון את אותו המידע שיופץ בפאבלישר. אז נפעיל את התוכנית, ועכשיו אתם רואים שקודם כל התוכנית מנסה להתחבר לרשת הווי-פיי, ולאחר שהדבר הזה יצליח, אז מתחיל הפרסום. והנה אתם רואים כאן הודעה ראשונה שנשלחה, וככה ההודעות האלה תימשכנה כל עוד התשתית תפעל.
עכשיו, כדי לוודא שהדברים באמת מגיעים לקצה השני, אז אנחנו הולכים לענן של אמזון, ומבקשים את השירות שנקרא IoT Core. במסגרת ה-IoT Core אנחנו לוחצים על Test Client, זה בעצם הדרך שלנו לבדוק האם אנחנו מצליחים לתקשר עם הרכיב שלנו. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להיות מנויים על הטופיק של הטמפרטורה, שזה בדיוק אותו נוסח שמופיע בתוך הקוד. לוחצים על Subscribe, אני כבר עשיתי את זה קודם, ואנחנו נתחיל לראות שכאן מתעדכנות כאן ההודעות כל 5 שניות, וזה אינדיקציה עבורנו שבאמת המידע זורם. זאת אומרת, מבאר שבע זה עשה טיול עד ל-availability zone של החוף המזרחי בארצות הברית, וכאן אנחנו רואים את ההדפסות האלה של הטמפרטורה. במקביל אנחנו יכולים לבדוק גם את הפרסום בכיוון ההפוך, בעזרת ה-Publish, אנחנו יכולים להפעיל או לכבות את ה-LED. אז אם אתם תסתכלו רגע כאן בחלון הקטן, ה-LED כרגע כבוי, וכשאני אעשה כאן Publish, אז אני מקווה מאוד שהנה אתם רואים שה-LED נדלק. וכאן אתם רואים גם שההודעה הזאת היא נקלטה גם בתוך הקוד, ואנחנו רואים שבאמת הגיע המסר הזה שה-LED דולק. אוקיי, עד כאן הסרטון להפעם.